מישהו עכשיו עומד בכביש, רוצה לפנות שמאלה. בא מישהו, אומר לך, סליחה אדוני, אפשר להיכנס? מה אתה אומר לו? אתה אדם טוב, בכבוד. אבל אם פתאום הוא בא, וופ, נכנס. בלב שלך קופץ, ציק. היי, יש פה שבבניק, יש פה פושע, יש פה פושטק. ברמזור הבא אני אראה לו מה זה. אני אראה לו מאיזה עת עושים גיטרה. ברמזור הבא, אם יש לך את ההזדמנות, אתה עתיק מחליק עליו גם. נכון או לא? מי שעושה את זה, גבר אמיתי סתם. זה קורה. אבל אם ברמזור היה בן אדם שקוראים אותו הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק קדוש לברכה, והוא היה נכנס בלי שעות חרשות, פתח את הדלת, מי יוצא? מרן בשיא תפארתו. או, כבוד הרב, מה שתרצה. אם אתה רוצה, אני אסיע אותך איפה שאתה רוצה. מה השתנה בין אותו פושטק שיצא מהאוטו, ופתאום אתה רואה שזה הרב עובדיה יוסף? דבר אחד, ליד הרב עובדיה אתה מרגיש קטן, אז אתה לא נפגע, אתה לא כועס, אתה שמח, אתה מבסוט, הרב עובדיה יוסף. אבל כשאתה רואה את הבן אדם שיוצא החוצה, וזה אדם רגיל, אתה אומר, מה עוקף אותי? מה יותר טוב ממני? אני יותר טוב ממנו. אז אם אתה נפגע ממנו, אתה גאוותן. זאת אומרת, זו מלחמה אינסופית שאנחנו נהיה חייבים לנצח אותה, ואנחנו יכולים לנצח אותה.